אנחנו בעיצומו של הסגר, באנו לשוק פתח תקווה ואנחנו עושים קניות פה. והשוק הזה זה שוק נהדר, שווה לבוא, גם אם בתוך השוק עצמו יש חנויות סגורות, אבל בפאתי השוק, כמו שאתם רואים, חנויות פירות וירקות, יש פה הרבה סחורה טובה וזולה יותר מכל רשתות השיווק, כמו חצי חינם, יוחנן או סופרסל. שיהיה לכולם חג שמח.